אפשר להתחיל. אנחנו מתחילים היום, יום שני, 10 בינואר 2022, ואנחנו נפגשים ללמוד יידיש וספרות יידיש בזום מטעם מפעל דוב סדן, וזוהי הפגישה האינטראקטיבית מספר 141. אני מזכיר לכולנו ולמי שייכנס מן העולם לפגישות שלנו, שהתחלנו בפגישות האלה במאי 2020, ואנחנו מקיימים אותם בעצם ללא הפסקה לא מתוכננת, מאז פעמיים בשבוע, כל יום שני וחמישי, מ-6 עד 7:30 זמן בערב, זמן ישראל. היום אנחנו אמורים מיד לגשת ולהמשיך לקרוא את עדותו של חיים גראדה, הסופר יידיש בברית המועצות, בזמן מלחמת העולם השנייה, אבל כפי שאתם מכירים את ההתפתחויות שנוגעות בנו, גם כשאנחנו לא מתכננים, הרי בלה שלחה לכולכם לפני יומיים 2 מסמכים שקשורים לחיים גראדה. המסמך הקטן יותר, נדמה שזה היה 2 עמודים, יש שם המבוא שגראדה כתב לרומן שלו דיאגונה. ומכיוון שהשורות האלה במבוא הזה, הקצר, נוגעות לדברים שדיברנו בשיעורים קודמים, אז אני אבקש אם אפשר להעלות את ההקדמה הזאת, נקרא אותה, ובזה אנחנו נבסס מה שאמרנו בפגישות קודמות, על הטענה של חיים גראדה, בספרות יידיש צריך לתאר אחד מהמוסדות המרכזיים ביהדות מזרח אירופה, וזה הלימוד בישיבות, רבנים ובני תורה. נתנאל, אתה יכול להעלות את זה? אתה זוכר על מה אני מדבר? זה באותה הקדמה לדיאגונה? נכון. אוקיי. אני יכול להעלות את זה? כן. טובה אמרה לי שזה 2 עמודים, כן. וחשבתי שזה אפילו פחות, אז... כן, זהו, אתה אמרת 5-6 שורות, ואני קצת לא הייתי בטוחה אם זה, אבל משהו אחר לא היה. קצת יותר, כן. לא נספור את השורות, אבל נקרא. אני רק אומר, לפני שמתחילים לקרוא את זה, שזה נוגע, כמו שאמרתי קודם, לדעתו של חיים גראדה, כיצד צריך לתאר אחד מהמוסדות ההיסטוריים שקבעו המון ביהדות מזרח אירופה עד לשואה. ואז באחד הפגישות שלנו אני טענתי שגראדה מאוד ביקורתי לגבי ספרות יידיש בכלל, כולל הקלאסיקונים, שלא ידעו ולא עשו בכלל כמעט כלום כדי לתאר את הישיבות, את בחורי ישיבה ואת הרבנים. והוא, אמרנו, בפרוזה שלו וגם בשירה, כן עשה את זה. אז העליתם? כן, כן. אוקיי. אני תמיד נופל בהתחלה ומבקש מבלה, בגלל קולה הרדיופוני. יאיר הגיע? ודאי, אני כבר מזמן. אז אולי תתחיל משפט ראשון. אוקיי. תיקון עגונות. Ist allemal gewesen eine von der feinlichsten Problemen beim jüdischen Beit Din. תתרגם.
זה תמיד הייתה... לא, תתחיל, תעשה תרגום צמוד, תיקון עגונות. תיקון עגונות. פירוש? עגונות זה מי שלא מקבלות גט. כן, אבל יש גם המילה תיקון עגונות, על מה מדברים? לדעתי, תיקון עגונות זה נקרא שבכל זאת כן לתת להם, להשתדל, לנמק או להסביר. נכון, להסדיר את המצב הלא נורמלי של עגונות, כדי שיוכלו להתחתן, כן? כן. תמשיך את התרגום. זו תמיד הייתה אחת הבעיות הפיינלכסטה, זה פיינלכסטה, יאיר. פיינלכסטה. עם פי דגושה. פיינלכסטה. מה זה פיין? כמו באנגלית, פיין. פיין? מה זה פיין באנגלית? פיין זה כאב. אחת הבעיות הכואבות. הכואבות בבית הדין היהודי. אוקיי. ככה מתחיל גראדה את ההקדמה, ובזה הוא קובע עובדה היסטורית אמיתית, ואז השאלה הראשונה שנשאלת, האם בספרות יידיש כתבו על בעיית העגונות? באחת הפגישות האינטראקטיביות שלנו, אני אמרתי לכם שמרדכי שטריגלר לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה טיפל בזה, אבל הרומן שהוא כתב אז הלך לאיבוד בגלל המלחמה, כן? ואני מניח שגם עגנון טיפל בזה, והנושא עלה בספרות יידיש, אבל הוא איננו קיים בתודעה של קוראי יידיש, מכיוון שסופרי יידיש לא הרבו לעסוק בזה. המשפט הבא, כל אחד יקרא משפט, כן. Die lomdische Sforim seinen überfüllt mit Scheiles und Schuves wegen Freuen, wo ihre Männer seinen verfallen geworden, beeis Pogromen in Milchome und auf die Wanderungen. תרגום. Die lomdische Sforim, הספרים הלמדנים, הכוונה היא לספרות הרבנית. כן. כן, כן, שוטים, כן, כזה. שוטים. seinen überfüllt mit Scheiles und Schuves, הם מלאים איבר, לא סתם מלאים. נכון. עם שאלות ותשובות. מלאים עד עייפה. עד עייפה. mit Scheiles und Schuves, עם שאלות ותשובות, wegen Freuen, על נשים, wo ihre Männer seinen verfallen geworden, על אשר הגברים שלהן, הבעלים שלהם, פה למן הכוונה לבעל, זה גם גבר, אבל כאן זה בעל, כן. כן. seinen verfallen geworden, הם עבדו, הגברים, הבעלים עבדו, הלכו לאיבוד, בייס פוגרומן, בזמן פוגרומים, אין מלחומה, במלחמות, ואף די ונדרונגן, ובנדודים. נדודים של העם היהודי מארץ לארץ וכולי. תראו, שני המשפטים האלה שיאיר קרא ושבלה קרא, ראויים לפרופסור בהיסטוריה יהודית שמרצה על הבעיה. לגראדה היה כישרון להציק שאלות ובעיות ותופעות כמו פרופסור. למה אני אומר כמו פרופסור? באחת ההרצאות שלו, בספר שהכנתי לדפוס, גראדה בעל פה, על 14 נאומים בפני קהל רחב שהוא נשא במשך השנים, הוא הוזמן 3 פעמים בשנים שונות להרצות באוניברסיטת הרווארד.
כן? במחלקות של יודאיסטיקה באוניברסיטת הרווארד. ובאחד הפעמים הוציאו מודעה באוניברסיטה, והיה כתוב, The scholar and the writer חיים גראדה. כשהוא בא באותה פעם, כן? אז הוא מחה על המילה סקולר. הוא אמר, אני סופר, אבל אני לא מרצה, כן? הוא קצת נבהל, אבל בהחלט לדעתי, ולא רק לדעתי כנראה, מגיע לו גם התואר סקולר. גם כאשר גראדה נואם כסופר בפני קהל, הוא בונה את הדברים לתלפיות, בצורה ברורה, בצורה מובנית, כאשר כל משפט קשור לקודם, ואפילו כשהוא עושה דיגרסיות, תורת הנאום שלו ראויה לניתוח מיוחד. אני לא עשיתי את זה, כי אני לא מתמחה ברטוריקה, אבל כשגראדה מדבר בפומבי, יש מה ללמוד על תורת הרטוריקה שלו. וכרגע קיבלנו שני משפטים, שלדעתי הם דוגמה למופת, של הצגה ברורה של הבעיה. שלמה, המשפט הבא, אם אתה יכול. So wie die Dinim in dem Fall seinen sehr harbe, haben die Rabbonim לא haben, אנחנו לא בגרמנית. Haben die Rabbonim Meure gehabt, frei zu machen, erfreu, was hat nicht gebraucht, kein genug begleibte Eidus und Beweisen, als ihr Mann ist tot. נפלת על משפט ארוך. תתחיל לתרגם, רגע, תקרא שני מילים, עוד שלוש, תתרגם ותמשיך. כן. So wie die Dinim in dem Fall, כמו הדינים... לא. הזוי זה יכול להיות כמו, אבל פה לא. פה המשמעות של המילה הזוי, מכיוון שהדינים in dem Fall, פל זה כנראה משהו כמו קודקס או... לא, פל זה מקרה. מכיוון שהדינים במקרה הזה, המקרה הזה זאת אומרת בענייני העגונות. כן, זיינן זר הרבה, הם מאוד, אני לא יודע מה זה הרבה. קשים. הדינים הם מאוד קשים. haben die Rabbonim Meure gehabt, הרבנים פחדו, נכון. frei zu machen, לשחרר או... כן, לשחרר. להביא לידי, לעשות חופשיות. לשחרר מההגינות, לשחרר את אנשים מהגינותם, כן. אפרו אישה, es hat nicht gebraucht, שלא הביאה כאן גנוג, לא גברוכט, אלא גברכט. שלא הביאה, כן. es hat nicht gebracht, kein genug בגלייבטה עדוס, שלא הביאה עדות אמינה מספיק. עדס פה זה רבים של עד, שלא הביאה מספיק עדים נאמנים, כן? אמינים. עדות זה לא, עדות זה עדות. לא, רגע. לכולכם, אתה קורא את המילה כמילה עברית. ביידיש היחיד זה עד, וברבים עדס, שזה חופף עדים, וזה חופף את המשמעות בעברית של עדות. אבל כשאומרים עדס כאן, מתכוונים לרבים של עד. אז הם פחדו לשחרר אישה מהגינותה, שלא הביאה מספיק עדים
ובווייזן, כן? ולהראות, אז לא, ירמן... בהוכחות. ובווייזן כשם והוכחות, כן, ולא והוכחות. מספיק הוכחות, כן? אז ירמן היסטורית, שבעלה נפטר או מת. נכון, זאת אומרת, רק כאשר אישה עגונה יכלה להוכיח, להביא עדים או הוכחות אחרות שבעלה מת, אז אפשר לשחרר אותה מעגינותה על פי ההלכה. וגרדי אומר... הוא מתאר מציאות עכשווית לגמרי. נכון, הוא מתאר את המצב בהלכה ואיך הרבנים מתלבטים כשאין מספיק עדים או הוכחות. עד עכשיו קראנו 3 משפטים הראויים לפרופסור. הוא מציג את הבעיה. כן, נתנאל, אנחנו זורקים אותך למים המשפט הבא. לאט לאט, אל תמהר. אני אתחיל. כן. הרב המחמיר, הות gekent sein und ist על פי רוב euch gewinn. azoi gutherzig wie הרב המקל. עד פה. עד פה. לא נגמר המשפט, אבל... אני רוצה להקל. עוד מעט תמשיך עד פה. תקרא 2 מילים 3, תנסה לתרגם ונעזור לך, כן. הרב מחמיר, הרב שמחמיר... לא הבנתי את התרגום שלך. רב, כן? תמשיך. המחמיר, מה? כאילו מחמיר באופן ההלכתי, בפסיקה שלו. רב מחמיר, כן? אתה אמרת רב, עשית הפסקה. הרב המחמיר, זאת אומרת, זה שם העצם, רב מחמיר, כן? אוקיי, סתם שתהיה. לא, הבנתי שלא תפסת על הסוף. רב מחמיר. הות gekent sein, אני יודע מה זה הות, אבל יש לו, אני לא יודע מה זה gekent. לא, הות gekent sein. הות זמן עבר, gekent sein יכול היה להיות. רב מחמיר יכול היה להיות, כן, זה גוף שלישי. הות gekent sein. הוא יכול היה להיות, הרב המחמיר, עוד כמה, כן? on is על פי רוב, euch gewinn. תרגום. is, כאילו, והוא. לא, is והיה, כן? אוקיי, והיה על פי רוב, גם gewinn. וגם היה, כן, gewinn זה פרטיציפ זמן עבר. רב מחמיר, רב מחמיר היה וגם על פי רוב היה. כן. אוקיי. azoi gutherzig. אני לא יודע מה זה gutherzig. אני יודע מה זה גוט, אבל אני לא יודע מה זה הרץ. ומה זה הרץ? מה זה הרץ באנגלית? לב. אוקיי, זה ממש כמו בגרמנית, נחמד. לב טוב. הוא לרוב היה גם בעל לב טוב. אפילו שהיה שהוא מחמיר. לרוב הוא היה גם בעל לב טוב. עוד כמה מילים? הרב המקל, וסהות... רגע, הרב המקל. היה בעל לב טוב, כמו הרב המקל. זאת אומרת, גרדי אומר, מבחינת המזג, מבחינת האנושיות, גם רב מחמיר וגם רב מקל, היו אנשים בעל לב טוב. אבל, תמשיך. אבל, וסהות... איפה כתוב אבל? בבי. לא, אין אבל. מה כתוב? ווס. אז זה הולך ככה. אז היה בעל לב טוב, כמו רב מקל, ווס אשר, ועכשיו תקרא הלאה. ווס, הות גביסה הנוגה, יו דרלויפט. לא הנוגה, אלא אגונה. אגונה, יו דרלויפט חתונה הובן,
עד פה, רגע, אני עוזר לך לתרגם. אז רב מחמיר היה בעל לב טוב, בדיוק כמו רב מקל, אשר היה מתיר בעגונה מסוימת חסנהום, להתחתן. זאת אומרת, ההבדל בין רב מחמיר לרב מקל לא היה בטוב ליבם. ואני מוסיף, ההבדל כנראה היה מבחינת הגישה המחמירה להלכה. תמשיך, עוד לא אמרנו את המשפט. נכון, מתענן דרמן, עם גבר אחר. כן, אז היה מתיר, כן, שהיה מתיר להתחתן עם גבר אחר. בלה, המשפט הבא. דרך אגב, אנה איתנו גם, אז אפשר לתת גם לאנה לשבור את השיניים. שלום. שלום, אנה. אפשר לתת גם לאנה לשבור את השיניים. נפלת עכשיו לתוך הבעיה הגדולה, איך אפשר להתיר עגונות. שני רבנים, אחד מחמיר ואחד מקל. אחד אומר ההלכה לא מאפשרת את מרל להתחתן, כי אנחנו לא יודעים איפה הבעל שלה, אם הוא מת או מה. והרב השני, ברומן דיאגונה, אומר, כן צריך לתת למרל, ויש לו טענות הלכתיות אחרות. אז תגידו לאנה איפה לקרוא קודם כל את המשפט הבא. אנה, את רואה איפה אנחנו? כן, כן, אני חייתי, אבל זה עכשיו קצת, זה חיה ערף, אני ראיתי, אבל... איכוב נית אין מול. בונגל? לא. איכוב נית אין מול. חסניום מתענן דרמן, נקודה, ואז את מתחילה. כן, כן, אבל זה... לויט, מין, כן? לא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, שורה מספר 10 מלמעלה, מההתחלה. is אלה פירוב? לא. Ich hab nicht. Ich hab nicht, okay, ich hab nicht einmal allein zugesehen, die gewaltige die gewaltige Matarnisch von die רגע, די גוואלטיקה, מה המילה? אחרי גוואלטיקה? מטרניש, von die ברופנה לומדים עד פה. Ich hab nicht einmal zugesehen, die gewaltige Matter. I will not say again, I will I will not say לא. אנה, השיטה כאן זה תקראי עוד פעם שתי מילים ביידיש ואז תתרגמי. Ich hab nicht einmal לתרגם. Ich hab nicht einmal. I will not again. לא. Ich hab nicht einmal zugesehen. I will not say again zugesehen. לא. אנה. כן. מהו הפועל במשפט הזה? הובגזן. איך? הובגזן. לא כתוב הובגזן, כתוב צוגזן. צוגזן, נכון. הופ צוגזן. מה זה הופ צוגזן? In the past, it's the time pass. אוקיי, מה זה צוגזן? צוגזן to say. לא, זה זוגן, זה לא זוגן, זה זן. to see. To see. To see. אז גרדה אומר, יחוב ניט אין מול, אני לא פעם אחת, או יותר מפעם אחת, הופ צוגזן, ראיתי במו עיניי, ראיתי בעצמי, כן, תקראי עוד שתי מילים ביידיש, די גוואלטיקה מטרניש, תרגום?
בזמנו אנחנו הסברנו את המילה מאטרנזיך. מאטרנזיך, לסבול, להתאמץ ולסבול. אז אומר גראדה, לא פעם אחת... מה זה לסבול? ספר, ספר. ספר, נכון. זה מאטרן, כן? להתאמץ ולסבור. אז גראדה אומר, לא פעם אני הייתי עד, יחופצו גזן, דגברתי כמטרניש את הסבל והמאמצים העצומים, הגוואלדיקה, הלאה, אחרי מטרניש. מטרניש פונדי ברופנה, פונדי ברופנה. הסבל והמאמצים העצומים, פונדי ברופנה, של המוזכרים למעלה. המוזכרים למעלה זה הרבנים המחמירים והרבנים המקלים. ברופן זה לקרוא, ברופן המוזכרים למעלה, כן? שקודם קראנו להם, קודם דיברנו על הרבנים המחמירים והמקלים. אומר גראדה, אני בעצמי ראיתי במו עיניי את הסבל והמאמצים של הרבנים המחמירים והמקלים. תמשיכי. לומדים זהיר מתלית. רגע. אז דיברופנה לומדים, של אותם לומדים, אותם רבנים, אנה, את לא יכולה לדבר כשאני מדבר, ואני מנסה לעזור לך, אז תני להגיד ואחר כך אני אתן לך להגיד. אז לא פעם אני הייתי עד וראיתי את המאמצים והסבל הגדול של הלמדנים האלה, הרבנים האלה, שקודם אמרנו, הלאה. זהיר מתלית. וזהיר מתלית, ואני הייתי עד גם להזדהות שלהם, הם סבלו ביחד, מתלית זה לסבול ביחד, והם סבלו ביחד עם העגונה, אבל הם התלבטו, כן להתיר אותה מהגינותה, או לא לשחרר אותה מהגינותה. צועה פרלוזנר פרויד. כן, המתלית, וראיתי איך שהם מזדהים עם הסבל, צועה פרלוזנר פרויד, הסבל של אישה נעזבת, לוזן, נעזבת, פרלוזן, שאישה שנעזבה על ידי בעלה. רבותיי, אני יודע שהיידיש הזאת היא לא קלה, אבל אנחנו מנסים לעבור ביחד את הטקסט הזה, כי זה טקסט לדוגמה, איך גראדה מסביר מה הוא עושה ברומן דיאגונה. יאיר, המשפט הבא. כן, באופן לא יודעים, הוא זהיר מתלית. לא שומעים אותך. ון. מאיפה אני צריך להתחיל את המילה? ון. כן. Wenn sie haben bedarft, Psaknen wegen ihr Geurel, Beschreibungen wegen Bemachot Notea und schlechte Bemachot Rabunim um mir darüber tumit ausgesehen maskilisch schlecht Rabunim haben mir darüber tumit ausgesehen maskilis naivo und künstlerisch primitivo. יש נקודה? כן. טוב, לא כל כך הבנתי את המילים כמו שקראת אותם. אז ככה אומר, תקרא עוד פעם שתי מילים וננסה
להבין ואז תתרגם. שתי מילים וזה ראשונות. הום בדף פסקנן. לא, לא פסקנן. פסקנן. בין זה הום, תשמע אותי, בין זה הום גדפט פסקנן. זה מה שכתוב? כן. תראו. לא, לא, לא. תתרגם בין זה הום גדפט פסקנן. תתרגם. שהם היו צריכים לפסוק. לפסוק הלכה. כן לשחרר את מר לעגונה, או לא לשחרר את מר לעגונה. עוד כמה אם תקרא ביידיש? וגן ירגוירל, לגבי גורלה, באשר לגורלה. כן. בשרייבונגן וגן נוטע. לא הבנתי את היידיש. עוד פעם? גוטה. בשרייבונגן וגן נוטע. אני לא יודע. גוטה, נראה. במרכאות. גוטה ונשלכתם. רבוינים. רגע, מה המילה הראשונה ביידיש? בשרייבונגן. אין דבר כזה בשרייבונגן. זה מה שכתוב. שלמה, מה כתוב? בשרייבונגן. בלה, מה כתוב? בשרייבונגן. בשרייבונגן זה לא בשרייבונגן, כן? הבעיה היא תראה, אבל אין, זה בעיה בשביל מי שלא יודע, כי לא מכיר את המילים, כי אין פתח מתחת ליוד. כן. אז מי שלא מכיר את המילה יכול בקלות לקרוא לזה. נכון, זה לא מודפס לפי הכללים של איבו, וזה קושי בהמון טקסטים בספרות יידיש, אז טוב שנתנסה פעם ותנסו להתגבר בעזרתנו, בעזרתי, בעזרת מישהו נוסף. אז מה 2-3 המילים הראשונות? בשרייבונגן, יאיר? גוטה, במרכאות, ונשלכתם, במרכאות רבונים, או מדריבר. רגע, בשרייבונגן וגוטה ונשלכת רבונים. תתרגם. אני לא יודע מה זה בשרייבונגן. בלה? תיאורים. תיאורים ספרותיים על אודות רבנים טובים ורעים. תמשיך עוד כמה מילים. כן. ונשלכת רבונים, הובן מיר דריבר, תומית, אויסגזן, משכיליsch, naivo und künstlerisch primitivo. אוקיי. הובן מיר תומית אויסגזן, תיאורים כאלה על רבנים טובים במרכאות ורבנים רעים, כן? במרכאות, תמיד אומר אויסגזן, נראו לי, כן? כן, נראו לי כמשכילים נאיביים, או... נראו לי כתיאורים נאיביים בסגנון משכילי, ופרימיטיביים מבחינה ספרותית. עכשיו אני שואל את כולכם, למה גרדה אומר את זה? מי רוצה? כי פה יש כבר מסקנה לאור מה שהוא אמר קודם. אני חושב ששיפוט כלפי רבנים, כיוון שזה כאילו זילות של הרבנים, אז זה אפשר לייחס רק למשכילים. כן, אבל למה, בסדר, אני מסכים, למה גרדה אומר שתיאורים על רבנים טובים במרכאות ורעים במרכאות לא נראו לו תיאורים לא לעניין, לא תיאורים בעלי תוקף היסטורי, אלא תיאורים של משכילים שהם תמיד נגד רבנים. משום ששתי הקבוצות האלה פסקו לפי ההלכה, וזה פרשנות לפי ההלכה, וזה לא מייצג טוב לב או רוע לב. שלמה, כל הכבוד, זה בדיוק העניין. כאן גרדה מסיק מסקנה על סמך מה שהוא אמר קודם, מכיוון שהוא במו עיניו ראה את הרבנים, גם המחמירים וגם המקילים, שהיו אנשים טובי לב, וכמו שאומר שלמה, הבעיה הייתה לא שהם טובים או רעים, אלא זה פוסק לפי ההלכה, על פי הלכות מסוימות, וזה פוסק על פי הלכה,
על פי מקורות הלכתיים אחרים. ומה שגרדה אומר למעשה מאחורי כל זה, הוא אומר בספרות יידיש, הסופרים לא ידעו הלכה ולא הבינו שיש לנו עסק פה עם רבנים שעוסקים על פי ההלכה, וספרות יידיש לא עמדה בגובה של הידע של ההלכה כדי לתאר בצורה נאמנה את הבעיות של היתר עגונות. אני לא הבנתי. רגע, עכשיו אני מוסיף, מכיוון שגרדה היה בחור ישיבה ולמד בישיבה ואצל החזון איש במשך 7 שנים, כשהוא כותב את הרומן על מרל, הוא כן יודע מה הם הנתונים ההלכתיים שעליהם נחלקים שני הרבנים במקרה שלה. נתנאל, מה רצית להגיד? אני לא הבנתי את הפירוש המילולי של המילים מסקיליש נאיבו קיסטלריש פרימיטיבו. אוקיי, פרימיטיבו. פרימיטיבו אני מאמין שזה, אני לא יודע מה זה קיסטלריש, ואני נאיבו, זה נאיבי? מה זה, רגע, מה זה קונסט? מה זה מה? קונסט, המילה קינסלריש זה בא מקונסט. קינסלריש פרימיטיבה, אלה תיאורים פרימיטיביים מבחינה אומנותית. כן? אלה שמתארים רבנים טובים ורעים. כי זה לא זה העניין. ומה הביטוי הקודם? מסקיליש נאיבו. אוקיי, נאיבה. נאיב, לא נאיבו. נאיב. אז זה ממש נאיבי. נאיב. זאת אומרת, זה התיאורים של רבנים, כאשר משכילים שהם מוטים מבחינה אידיאולוגית, והם נגד ההלכה, והם בעד השכלה עולמית, והם לא יודעים בכלל מה זה רב, ולא מבינים בענייני הלכה. אז זה תיאור נאיבי של משכילים שלא יורדים לעומק הבעיה. האם הסברתי לך, נתנאל? כן, כן. אוקיי, אל תהסס להגיד לפעמים לא, אם אני לא מספיק. לא, אני מבין, הם נאיבים בגלל שהם חושבים שהם מבינים וזה מה הבעיה, תפתרו את זה. כן? בגלל שהאידיאולוגיה שלהם היא אנטי-דתית. הם לא מבינים שלהלכה ולדת יש תפקיד גרעיני. אני לא בטוח שזה בגלל, כאילו, הם נאיבים בגלל שהם פשוט לא מבינים, כאילו, נאיבי זה בדרך כלל מושג שבא בתום לב, אף אחד לא נאיבי בכוונה. נראה לי, אלא אם הוא אומר את זה, ואז זה מגיע מאוד. אבל זה נאיבי מכיוון שאין להם שום הבנה בהלכה. הם באים ונראה לי קו חשיבה של מה הבעיה להתיר את העגונה, זה שטויות, תתירו לה להתחתן שוב, כדי להבין את המורכבות שיש בזה. אבל זה מה שאני אומר. הם לא מבינים שההלכה היא חלק אינטגרלי של התרבות היהודית, כן? ושהעם היהודי יתנהל במשך דורות לפי, אין להם מושג, הם אידיאולוגים, זה כמו שנגיד להבדיל, כן? שהקומוניסטים ברוסיה אילצו את סופרי יידיש לתאר שכל העמים ברוסיה הם חברים, והעתיד הוא מלא אור, ולא צריך לתאר את המציאות כפי שהיא. כן. טוב. אוקיי. אני מנסה לראות את החשבון. טוב, בלה, המשפט הבא. Leut mein Meinung hat unser Literatur בכלל נתגגeben kein zu echte Abspielung von Dionim von Dionim und Morei Horrores, was seinen deures lang gewähn unsere einzige geistige Manhigim. יופי. 2 מילים ביידיש ותרגום. Leut mein Meinung לפי דעתי. תשימו לב, אני פונה לכולכם. בלה, נדמה לי שהיא יודעת הכי טוב מכולכם, כמה מילים לקרוא ביחד כדי לתרגם. ובשביל זה צריך הבנה מתקדמת קצת יותר. הרי כשאני מבקש מכם לתרגם ולקרוא קודם כמה מילים, אני בעצם מעמיד לכם מלכודת. כי אתם צריכים להחליט
כמה מילים לקרוא כדי שתוכלו לתרגם משהו עם מובן. כדי להחליט כמה מילים לתרגם, כמה מילים לקרוא, אתם צריכים להחליט איפה הסובסטנטיב, איפה שם העצם ואיפה הפועל. כן, איפה יחידה משמעותית. לאט לאט, עם עבודה קשה, תקבלו לדעתי את החוש הזה. אבל תקשיבו לבלה. אוקיי, תחזרי על כמה מילים האלה ותתחיל את לא יתמיין מיינונג, לפי דעתי. יפה. הוט אונזר ליטרטור, הספרות שלנו... ברגע שיש לך פועל עזר, הוט, אז כדאי שתמשיכי לקרוא עד לפועל העיקרי. כן? אוקיי. הוט אונזר ליטרטור, בכלל נתגגבן, זה קצת בעיה לעצור כאן, לכן רציתי לעצור קודם. אל תצליח. קיין צו אכטה אופשפיגלונג. עד פה. זה קצת מורכב, אבל ככה, כן. כן. אז לפי דעתי, הוט אונזר ליטרטור, הספרות שלנו, בכלל לא נתנה... מה הפועל, בלה, בשביל כל היתר פה בזום שלנו? מהו הפועל? הוט ומה הפועל העיקרי? הוט גגבן. הוט גגבן, וכתוב הוט ניט גגבן, כן? זה הוט ניט גגבן, כן. לא נתנה. הספרות שלנו לא נתנה. לא אפשרה, או לא נתנה. כן צו אכטה אופשפיגלונג, שום השתקפות, שיקוף אמיתי, שום שיקוף מהימן, או שיקוף תקף, כן, אמיתי, כן, כמו שאמר. פונדיונים ומוירי הורואס של דיינים ומורי הוראות, זאת אומרת אנשי הלכה, אנשים שמכירים את ההלכה. כן, ספרות יידיש לא הצליחה לתאר אותם, כן. was seinen deures lang gewähn unsere אשר דורות ארוכים gewähn unsere einzige geistige מנהיגים. במשך כן, דורות רבים היו המנהיגים הרוחניים היחידים שלנו. זה נורא חשוב. גרנט טוען, כן? אותם מורי הוראה ורבנים, הם היו במשך דורות המנהיגים הרוחניים היחידים שלנו, לא כמו היום, כן? שאפשר לטעון, פרופסור באוניברסיטה, רחמנא ליצלן, הוא מנהיג הדור. רב, גם כן, אולי, בשביל קבוצה קטנה. פה גרנט טוען, העם כולו התנהל וחי לפי ההנהגה הרוחנית ההלכתית. כן. גמרת משפט? כן. אולי תמשיכי עוד משפט? Oder man hat sie charakterisiert durch uns negativ unter ein allgemeiner Bitteldicker Bezeichnung כלי קודש במרכאות. כן. oder man hat sie charakterisiert, או שאפיינו אותם. זו אם כבר כתבו עליהם איכשהו, אז אפיינו אותם, כן? דורך אויס נגטיב, באופן נגטיבי, שלילי. דורך אויס לגמרי באופן נגטיבי. unter ein allgemeiner Bitteldiecker Bezeichnung כלי קודש, או שדרך ציון מבטל לגמרי, כשקראו להם כלי קודש. הוא מתכוון כאן בעיקר לספרות ביידיש המשכילית.
שלא רצתה לשקף באמת, או לא יכלה, אלא זלזלה בהם ועשו פרודיות על רבנים וכולי, אבל לא באמת תיארו את תפקידם וחשיבותם בחיים היהודיים במשך דורות. רבותיי, זוהי הרצאה בלתי רגילה של גראדה בצורה ברורה על הליקוי בספרות יידיש במשך דורות, כולל, כמו שפעם אמרתי, מנדלה ופרס ושלום עליכם, גם הם לא הצליחו, אף על פי ששלושתם למדו איכשהו, כן? אמנם עד לגיל צעיר יחסית, אבל לא הצליחו בכתבים שלהם ביידיש. שלמה, המשפט הבא. Oderman hat sei geschildert Blois von Dreußen, עד פה. או שילדרן. שילדרן, זאת אומרת, שילדרן זה קישוט או משהו כזה. לא. מאוד זה גשילדרט, תיארו אותם, מאוד זה בשרים, או שתיארו אותם, רק מן החוץ. מבחוץ. כן. דיברד, הזקן. הזקנים. בורד זה יחיד, ברד זה רבים, כן? די קפוטס, הקפוטות, und ההוויות. ההוויות. אבל nicht ausgeteilt kein besondere Typen, אבל לא הכתירו כאן... לא יבחנו, כן? טיפוסים מיוחדים. כולם היו כלי קודש, והקפוטות והזקנים לא ראו את האדם מאחורי כל זה. עוד משפט, שלמה. ולוית הפורמולה, אז אלה רבונים הובן אין פונים. כן, אז תיארו אותם לא את הפורמולה לפי נוסחה. לפי נוסחה שכל הרבנים יש להם אותם פנים. נכון, תמשיך. אדר מנהות זי... לא אדר. שלמה, אתה לא רואה את... לא, אתה צודק. אדר מנהות זי in ganzen Ausgeton von seiner Guf und Äußern, כדי sei vorzustellen, wie Symbol... vorzustellen, יש קמץ, sei vorzustellen. vorzustellen, wie Symbolen von Massim Teuvim und Präsentifiziers von... לא. Massim Teuvim und... פרזוניפיקציאס. כמו פרסוניפיקיישן באנגלית. פרסוניפיקציה. כן. von reine Ideen. Ideen. von reine Ideen. עד פה. Ideen. כן. אז או שהציגו אותם מבחוץ, בלי לתאר את הפנים האנושי שלהם, אודר, תקרא 2-3 מילים, אודר. אודר מנהות זי, עם גנצן אויסגטון, או שהפשיטו אותם לחלוטין, פונזר גוף ואויסזן, מהגוף והמראה, יפה. כדי זי פרשושטלן, כדי להעמיד אותם, להציג אותם, כן. כדי להעמיד אותם וסימבולן ומעשים טובים, כסמלים למעשים טובים, פרזוניפיקציאס, כן. האנשה של אידאות טהורות. מציגות של אידאות טהורות, כן. זאת אומרת
שתי הקצוות, כן? או שלא תראו את פנימיותם, או שתראו אותם כסמלים של אידאות. אף אחד, אומר גראדה בספרות יידיש, עד שהוא בא, הוא לא אומר עד שאני באתי, אבל אני אומר, לא היו מסוגלים בספרות יידיש לתאר את מהותם של המנהיגים הרוחניים על פי ההלכה בעם היהודי. Oder sei seinen geworden Helden von der Legende oder... פונדר מה? רגע. הלדן פונדר? לגנדה. כן. או שהם היו... הפכו, זה הנגבורן הלדן, הם הפכו לגיבורים של האגדה. של אגדה, oder totale Figuren. לא, מה? תיאטרלי. דמויות תיאטרון. תיאטרליות, כן. כן. דקורטיבה ופתטישה. דקורטיביות ופתטיות. בדיוק. נקודה? נקודה וסוף קטע. יפה. גראדה פה בשורות האלה נותן לנו הרצאה, כן? על אחד הליקויים הגדולים בספרות יידיש המודרנית. זה ממש חשוב ביותר מה שהוא אומר כאן. אנא המשפט הבא. Ich weiß, Blois von... לא, תראי, את מוורשה, נכון, בוורשה אומרים ich weiß, אבל בהידיש סטנדרטית אומרים ich weiß, כן. אנה, גם אני פולניה. Ich weiß, זה נורא, את הוורשאית תגיד כל אפשרות חוץ מהאפשרות הנכונה לפי עברית. אני האמת בעד וייס, למה לא? אתה להתווכר, ליטבקים אומרים וייס, אבל וייס זה בסדר גמור לדעת. אוקיי, בלה, את מעלה פה בעיה ואני אגיב אליה ונדון בה. אי אפשר להשאיר את זה באוויר. אוי, לא עכשיו. לא, בקיצור, תראו, אנחנו לומדים יידיש סטנדרטית, על פי הכללים שאיבו קבע לגבי כתיבה ביידיש. בדיבור אפשר להגיד וייס, אפשר להגיד כל דיאלקט, אבל אם לא היו קובעים במאה ה-20 שבכתיבה ספרותית הולכים לפי סטנדרט יידיש, יהודים ממקום אחד לא היו מבינים יהודים ממקום אחר. בכל שפה בעולם יש סטנדרט ספרותי. כן? מי שרוצה לכתוב בדיאלקט עושה את זה כדי לאפיין דמויות ממקומות שונים. מה שאני אומר, ההנחה היסודית כשלומדים יידיש באוניברסיטה העברית, בהרבה אוניברסיטאות אחרות בעולם, כן? לומדים סטנדרט יידיש שברובו זה יידיש ליטאית, אם כי לתוך הסטנדרט יידיש הכניסו גם דברים מיידיש פולנית. אנחנו לא יכולים לסגת מהעיקרון הזה, כי כל ספרות עולמית פועלת ככה. צריכים לאחד את הסטנדרט כדי שאנשים ממקומות שונים יבינו אלה את אלה. לדבר אפשר באיזה דיאלקט שרוצים. בלה, ich weiß. אוקיי. לא בלה, סליחה. אנה. Ich weiß, Blois von einzige Ausnahmen in
Literatur. Unsere Literatur. in unserer Literatur. Ich weiß bloß, רגע, אני חוזר למשפט. Ich weiß bloß von einzige Ausnahmen in unserer Literatur. עכשיו, אני אומר לך 3 מילים ואת מתרגמת. Ich weiß bloß. אנא. Ich weiß, אני יודע. כן, bloß. bloß. אני שכחתי. רק. אני יודע רק. רק, bloß, נכון, רק. אני יודע רק. von einzige Ausnahmen. Ausnahmen, it's the... יוצאים מהכלל. אני יודע רק על יוצאים מהכלל בודדים. einzige Ausnahmen. אומר גראדה, אני יודע רק על יוצאים מהכלל בודדים in unserer Literatur. in our literature, in שלנו ליטרטורה. אני יודע רק על יוצאים מהכלל בודדים בספרות יידיש שמסוגלים לתאר כמו שצריך רבנים. נקודה, המשפט הבא, אנה. wenn kreative Kistler haben geschildert רבונים מנשך ריאל. אוקיי, אז אני רק יודע על יוצאים מהכלל מעטים בספרותנו, וקינצלר, כאשר אומנים, סופרים, הום גשילדרט, היו מתארים בספרות יידיש, מנשך ריאל, the people, the אנשים... לא, כאשר סופרים ביידיש היו מתארים רבנים, מנשלך כבני אדם, ריאל, יש יוצאים מהכלל מעטים בספרות יידיש שיודעים לתאר רבנים באופן אנושי ובאופן ריאלי. nicht zu himmlisch und nicht zu grob. אוקיי, את פה רגע. nicht zu himmlisch. und nicht zu... לא, איך את מתרגמת nicht zu himmlisch? nothing to himmlisch. אוקיי, אז אומר גראדה, במקרים מעטים בספרות יידיש מתארים רבנים בצורה אנושית וריאלית. nicht zu himmlisch, לא יותר שמימי, לא יותר אידיאלי, כאילו הם אנשים מן השמיים, nicht zu, מה זה שני? גרוב, ולא יותר מדי גס, ולא יותר מדי בצורה גסה. גראדה אומר בספרות יידיש מעטים המקרים שיודעים לתאר באופן אמיתי רבנים. רגע, יחיל, יש עוד מילה חשובה כאן לסיום המשפט הזה. כן? כן. מה? אנה. nicht zu... zu grob. אמרנו, nicht zu grob. רגע, יחיל, רגע. גס. גרוב זה שמן, הכוונה זה גס. כן. מה זה? זהו? לא. יש עוד מילה אחת למשפט. יחיל, אתה עצרת את אנה במקום הלא נכון. לא עצרתי. אלא, אני לא רואה. איפה זה? עצרתי כדי שנוכל לתרגם קטע. עכשיו תמשיכי, אנה, אחרי גרוב, מה כתוב? zu grob erdisch. הוא nicht zu grob erdisch, ולא יותר מדי בצורה גסה, down earth, מה שאומרים באנגלית. ארצי. כן? ארצי, כן? שזה גם כקיצוניות. לא, גרוב שמן, לא בצורה יותר מדי גסה ארצית, בצורה ארצית. כן? זאת אומרת, הרבנים שהם גסי רוח ומתנהגים כמו חיות,
הספרות המשכילית מסוגלת לזה, אבל לא ספרות יידיש באמת, בלי אידיאולוגיות, אלא הספרות האומנותית, קינסטלרי של ליטרטור. ואלה המשפט הבא. הקינסלר... קינסלר זה אומנותי. אומנותית. כן, כן. רגע. אז זוי ואיך, נתנאל אתה מעביר? כן, אז זוי ואיך. Azoi wie ich hab meine junge Jahren verbracht in Besmedresh und in der litwische Yeshivas hab ich gut gekannt Talmidei Chachomim und sehr menschliche Nisyones, sehr Gemüt und Gedankengang, sehr soziale Lage und Mischpucheleben und die Baleemune, was jene Welt ist für sie gewesen, eine mamisch dicke Sache. Mamosch dicke Sache. Mamosch dicke Sache. Oftmal mehr wahrhaftig wie die Welt und sehr tagtäglich Leben. כן, את פה. האם יאיר, לפני שבלה מתרגמת, הבנת באופן כללי מה הוא אומר? כן. תנסה להגיד מה הבנת. אני בתור אחד שביליתי את ילדותי ונערותי בישיבות, יודע בדיוק את הצרכים המיוחדים וצורת המחשבה והבעיות האישיות של תלמידי הישיבה. יאיר, גנבת לי את ההצגה. כן, בלה, אנחנו הולכים עם השיטה. כמה מילים... טוב שיאיר אמר את מה שאמר, עכשיו גם אני מבינה. כי אני לא ביליתי את ילדותי בישיבה. טוב, הוא שההומור שלך במקום, כן. אז זוי, לא, אני מתכוונת ברצינות, עכשיו אני מבינה על מה הקטע, כי לא הייתי לגמרי אני בתוך זה. הייתי בטוח שהבנת בקריאה הראשונה. לא. אז זוי ויחוב meine junge Jahren, מכיוון ש... לא, יש הוב, אז צריך את הפועל העיקרי גם. אוקיי. הוב פרברכט. זהו. כן. כן. אז מכיוון שאת שנותיי הצעירות אני ביליתי בבית המדרש. נכון. in die litwische Yeshivas ובישיבות הליטאיות. habe ich gut gekannt תלמידי חכמים, אני הכרתי היטב תלמידי חכמים, unsere menschliche Nisyones, והניסיונות זה יותר... התנסויות שלהם. כן, האנושיות שלהם. כן, נכון. sehr Gemüt und Gedankengang. גמית, מה זה? שכחתי. גמית זה מה שבאנגלית אנחנו אומרים mood. מצב הרוח שלהם. נכון. und Gedankengang, הלך המחשבה שלהם. יפה. דרך המחשבה שלהם. sehr soziale Lage und Mischpoche-Leben, המצב הסוציאלי שלהם וחיי המשפחה. הנה, רבנים כבני אדם, כן? הרי רבנים הם גם בני אדם, הלאה. כן. und die Baleemune ובעלי האמונה, was jene Welt ist für sie gewesen, ממש דיקה, ממש דיקה זך, בעלי האמונה אשר העולם הבא היה בשבילם... ינה ולט, זאת אומרת, העולם שאחרי המוות. כן. הלאה. היה בשבילם דבר ממשי, oftmals mehr wahrhaftig wie die Welt unser tagtägliche Leben. לא wie die Welt, oftmals mehr wahrhaftig wie die Welt. וידי ולט, נכון. אדג'קטיב. העולם הזה, כן. לתת אקצנט על המילה די, וידי ולט. כן, העולם הזה. לעתים קרובות יותר ממשי, איך אתה מתרגם וורהפטיק? כן, יותר ריאלי. אוקיי. וור
נתנאל בגרמנית, וור זה ריאליטי, כן, יותר ממשי, כן, יותר ריאלי. וידי ולט, מהעולם הזה. נכון. העולם הבא יותר ריאלי מהעולם הזה, כן. כן, unser Tagtäglich Leben, וחיי היום-יום שלהם. והכרתי את כל זה. תראו, במשפט הארוך הזה שבלה עכשיו קראה ותרגמה, ויאיר מיד הבין, זהו משפט המפתח לכל יצירתו של גראדה. הוא בעצם, בלי להגיד את זה, אומר, מה שספרות יידיש לא הצליחה, לא אצל קלאסיקונים, ולא אצל סופרי יידיש שכתבו ספרות אומנותית במאה ה-20. אני, שהכרתי את אותם רבנים ואותו עולם, אני כותב עליהם לא כמוהם, אלא אני מתאר אותם בצורה ריאלית ומתוך היכרות אינטימית איתם, כי אני הייתי חלק מהם. כי למדתי בישיבות ואני הכרתי אותם מבפנים. ולכן המבוא הזה למרל, הוא מאוד נחוץ, לדיאגונה, זה מאוד נחוץ, כי גראדה אומר לנו, רבותיי, מה שאני מספר לכם זה לא בובה מייסס, זה לא סיפורי סבתא, אני מתאר לכם מציאות בחיים היהודיים של יהודי וילנה, ותאמינו לי שאני יודע על מה אני כותב, בניגוד לסופרי יידיש, כן, במאה ה-20. טיעון מאוד מאוד מעניין, טיעון, הייתי אומר, צנוע, הוא לא אומר אני. הוא אומר רק אני חלק מאותו עולם, והסופרי יידיש כנראה, וזה נכון, היו הרבה פחות, אמנם למדו פה ושם בחדר, מישהו למד אולי קצת בישיבה, אבל גראדה עזב את הישיבה בגיל 22. בדרך כלל, אם יעשו מחקר, לדעתי יראו, ואני קצת בדקתי, שסופרי יידיש במאה ה-20, כולל הקלאסיקונים, לא הספיקו ללמוד כל כך הרבה, אם למדו בכלל בישיבה, כמו גראדה. בלה, כמה חסר לסיום ההקדמה הזאת? לא הרבה. אתה יכול טיפה להעלות את זה? לרדת? לא, שנראה את כל העמוד. יש לנו עוד די 3/4 עמוד. 3/4. טוב, אני חושב שהמשפט הזה שבלה קרא עכשיו, זהו השיא של הטיעון, ועכשיו, אם אני מבין משהו ברטוריקה של גראדה, עכשיו הוא ילך לחיזוק המסקנה שלו לאט לאט. אני יכול לשאול שאלה לטיעון שלי? אני מאוד רוצה שתשאלו, במיוחד נתנאל, אם יש משהו לא ברור, ואני בטוח שקשה לך, תשאל בני ונען. נתנאל הוא החיים גראדה שלנו, יחיאל. הלוואי שהייתי לומד... הישיבה בוחר, נו. זו הגדרה מעניינת ביותר. אוקיי. חיים גראדה למד 20 שנה בישיבה, אני למדתי רק 1.5 שנה, זה לא... טוב, אתה עוד צעיר. רגע, נתקן את ההגדרה של בלה, נתנאל הוא פרויקט של חיים גראדה בימים. זה כבר יותר קרוב. חיים גראדה טוען שיש שני סוגים של אנשים שמתארים באופן לא נכון רבנים. יש את אלה של סופרי יידיש. של סופרי יידיש. יש את סופרי היידיש שמתארים אותם בתיאורים דמונים ורשעים, שהם רק כל התיאורים שההשכלה בדרך כלל נותנת, שמאוד לא מפרגנים להם, ויש את התיאורים שמפרגנים להם יתר על המידה והופכים אותם לקדושים. אז עכשיו אותם אנשים שמפרגנים להם יתר על המידה והופכים אותם לקדושים, מאיזה עולם הם באים? כאילו בראש שלי הם היו חרדים, אבל... לא, אני חושב שהוא מתכוון לשלום אש, שדרתהילי ביד ברומן שלו, גראדה טוען כלפי שלום אש,
שזה הקדוש מאסיסי הספרדי ולא רב יהודי. כן? אז כאילו לא דתי, כלומר, אני בדרך כלל שמתארים רבנים כקדושים, זה בדרך כלל בעולם החרדי, נכון? לא, כקדושים נוצריים הוא מתכוון. על פי מה שאני יודע שהוא אומר נגד שלומש, על דרתאי לימיד ועל... כן. אוקיי, סתם, פשוט לא הבנתי איך יכול להיות שמישהו מתוך העולם הזה גם... לא, אתה טוען, סליחה, אתה צודק, כן? אבל הוא טוען פה 3 טענות, הוא טוען, יש תיאורים קיצוניים במובן הזה, שמה שמתארים זה הזקן והקפוטה, וזה כל מבחוץ, ויש מי שמתאר אותם בצורה משכילית, בצורה לא חיובית בגלל האידיאולוגיה, ויש, כן, שמתארים אותם כאיזה סמלים של רעיונות טהורים, וכאן לדעתי בלי שהוא מגיד, הוא מתכוון לשלומש. ושלומש עשה את שני הדברים. הוא תיאר מבחוץ, כן, הוא אומר, באחד ההרצאות שלו, ששלומש מתאר רבנים, כאילו הוא עומד מבחוץ ומסתכל דרך החלון, הוא לא רואה הרבה. אבל סליחה, פרופסור, אלה כולם בגרופה. עכשיו בפולין יש דללוף, יורצייט צדיק דוד בידרמן, they came לא צדיקים, they came דתיים, חרדים, and I am sure they will not understand my Yiddish. I am sure if I will talk. אוקיי. כן, אם מדברים על חרדים, על קבוצות של יהודים חרדים בעולם, וגם במאה שערים, הם לא קראו ספרות יידיש, והיידיש שלהם, אני אגיד עכשיו אנה משהו. היא לא סטנדרט יידיש. לא, היא משובשת לגמרי, ואני אגיד לכם למה. לפני 3 שנים, אפילו פחות, לפני הקורונה, אני פעם סיפרתי לכם כנראה, אבל לא זוכר, אשתי מגיעה לבנק, ופקידה בבנק, כן, מקבלת אותה. ומתברר שהפקידה הזאת היא בחורה בערך בת 25-6, רווקה, שגרה בהר חומה, והיא מהקבוצות החרדיות בירושלים, והיא באה, אשתי באה כנראה לקבל איזה שכר על איזה ספר ביידיש שאני הוצאתי, ואז היא אומרת לבחורה, הבחורה אומרת, יידיש, אני יודעת יידיש. ובאותה תקופה אני חיפשתי נואשות מישהו נוסף שיעזור לי בעבודתי. אז אשתי אומרת לה, את מעוניינת אם את יודעת יידיש, אולי את רוצה לעבוד אצל בעלי כמזכירה כמה שעות בשבוע. בסדר. ואז היא באה, כן, ובמשך 1-3 חודשים, באה אליי הביתה כמה שעות בשבוע, ואני נוכחתי לדעת, כן, נדמה לי שהיה או מהסאטמרים או קבוצה אחרת, היא יודעת, היא מדברת יידיש בבית, אבל יידיש משובשת לגמרי, וניסיתי, כן, ללמד אותה יידיש סטנדרטית, כדי שהיא תוכל לעזור לי, כן, אבל זה היה בשבילה קשה מדי, ואחרי 3 חודשים היא ויתרה, אבל אז היא עשתה בחינה בריפוי ועיסוק אחרי 4 שנים שלמדה, ועכשיו היא עוסקת בריפוי ועיסוק. זאת אומרת, היא הייתה נציגה של מה שקורה בקבוצות החרדיות ממש כיום, הם מדברים יידיש בבית, משובשת לגמרי, הם לא חונכו על ידי הספרות המודרנית, וזה מה שאנה אומרת, כן, שהם לא יבינו את היידיש שלנו. אפילו גם אני, כאילו, יצא לי כבר לראות כמה פשקיבילים, אחרי שלמדתי לכתוב ולקרוא, יצא לראות כמה פשקיבילים שהם כתובים מאוד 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 לא נכון. נכון. נגיד גוואלדיק שיש במקום העין כתוב א' עם, בלי פיסוק, בלי
ניקוד, משהו מאוד מוזר. זה נכון, זאת אומרת, הכללים של האורתוגרפיה במחנה החרדי מעולם לא הותקנו, והם הולכים עדיין הרבה אחרי הגרמנית מהמאה ה-19, ואפילו קודם, כן? ואף אחד לא מלמד אותם לכתוב, כי אצלם השפה היא רק שפה מדוברת. נכון שהם מוציאים ז'ורנלים, במאה שערים תוכלו לקנות, אם מישהו פעם מסתקרן, תלכו למאה שערים, ותקנו ז'ורנלים ביידיש, לילדים וספרים, ותראו זוועה של אורתוגרפיה, כי בשבילם השפה היא שפה של קומוניקציה יומיומית. זה לא נראה אצלם כחלק מהתרבות שצריך לקדם ולשפר, כי זה רק לצורך קומוניקציה, אז כותבים גם כמו שמדברים, וככה זה יוצא. למרות שאפשר לסנגר עליהם שלפחות הם הציבור היחיד בישראל שבאמת מדבר ביידיש. לא, אני לא מתקיף אותם. אצלם אתה עדיין יכול למצוא ילד שואל את אמא מה יש לאכול בשבת, זה מאוד חמוד. כן, אני לא מתקיף אותם, אני מתאר את המצב שאצלם יידיש זה לא תרבות, זה אמצעי קומוניקציה יומיומי ותו לא. אני אספר לכם סיפור שפעם אולי סיפרתי זאת, היה סופר, אוי, איך אני שוכח שמות, סופר שכתב גם ביידיש וגם בעברית, יוסף בירשטיין, כן? אולי שמעתם עליו, הוא נפטר לפני שנים, אבל הוא היה מפרסם סיפורים קצרצרים בעברית על הקבוצות החרדיות וגם ספרים ורומנים ביידיש וכל. אז הוא פעם סיפר, נדמה לי שהיה מעריב או אחד העיתונים, היה כאלה וינייטות, תמונות קטנטנות, כן? היה משוטט במאה שערים, או נוסע באוטובוסים בתוך מאה שערים, מקשיב ליידיש של הילדים ושל האנשים, וכותב סיפורים קצרצרים. אז הוא פעם נסע, באוטובוס ירד במאה שערים, והתחיל לטייל ברחובות מאה שערים. דרך אגב, יוסף בירשטיין היה סופר יידיש חשוב במדינת ישראל, הוא עבד בסידור הארכיון של ספרות יידיש בפולין בשתי מלחמות העולם, בספרייה הלאומית. אז הוא מספר, הוא הולך במאה שערים, פתאום הוא רואה 4 ילדות קטנות, יוצאות מחנות איפה שמוכרים ממתקים. והן מדברות ביניהם, והן מראות זו לזו איזה סוכריות הם קנו. מישהו זוכר מהפגישות שלנו הראשונות? לא? לא. אוקיי, אז הן מראות, והן מדברות ביידיש, ואחת אומרת, אוי, גימה קוג רוחלה, יחוב הצוקרקה, יש לי סוכריה, כן, השוורצה, ואז שנייה מראה להם, ואומר, אוניך חוב הצוקרקה, הגלה, ולי יש סוכריה צהובה, ושלישית אומרת, אוניך חוב הצוקרקה, הרויטה, כן, ולי יש סוכריה, והרביעית מחזיקה ביד, כן, סוכריה בצבע, איך אומרים בעברית? בצבע צפוז. כתום. בצבע כתום. והיא לא יודעת, ביידיש שלה, איך אומרים? אז היא מסתכלת, ובסוף אומרת, אוני חוב הצוקרקה הכתום. זה כל הסיפור. כן, צוקרקה. ואיך אומרים כתום באמת? יש מילה, יש למישהו מילון פה, עברית יידיש? אני ידעתי, יודע ודאי. אני לא יודע. לדעתי אומרים אורנג' כמו אורנג'. אורנג'ובה או משהו כזה, כן. פומרנצ'ובה, אורנג'ובה. כן, כמו בפולנית. מרנץ. כן. מה רציתי עוד להגיד? אני בדקתי בגוגל תרגום והם אומרים שכותבים את זה מרנץ.
יכול להיות? לא, ארנץ זה תפוז. תפוז. אני כתבתי כתום. בהחלט יכול להיות בהחלט, כי אורנג' באנגלית זה גם, זה תפוז, כאילו... ואורנג' בגרמנית זה גם תפוז. כן, בהחלט יכול להיות שביידיש זה מרנץ, כן. בגרמנית אומרים מרנץ. מרנץ זה תפוז, ואורנג' זה לקוח מפולנית או מצרפתית, והכוונה זה כתום. בגרמנית אומרים מרנץ, מרנצן. מרנץ. כתום, אני... ואיך אתה אומר, נתנאל, כתוב? אני לא יודע כתום, אני בודק שנייה, אני לא יודע על כתום, אני יודע על אורנג'ה, ואני חושב שגם השתמשתי בזה פעם אחת ככתום, אבל אני לא יודע, אני אבדוק שוב, אני לא בטוח. בסדר, לא כדאי להתעכב כרגע. דרך אגב, רציתי לומר, אני כתבתי פעם עבודה על ההבדל בין השפה הרגילה של השו"ת לבין שפת ההסכמות, וכאשר אתה מנתח את השפה העברית בספרות השו"ת, אתה מוצא שפה מאוד מאוד גרועה, ללא כללי תחביר וללא כללי דקדוק, וכמו שאתה אומר, אתה יודע, מדברים, מה זה חשוב איך, ויש שם מילים בארמית וכל מיני דברים מהסוג הזה. בעיקר שמבינים רבנים האלה. נכון, אבל כשהם כותבים הסכמות, יש להם עברית של שבת, ואותם אנשים שכתבו הסכמות בשפה גרועה, שכתבו שאלות ותשובות בשפה גרועה, כתבו הסכמות בעברית של שבת, בעברית נהדרת. כי זה בשביל קהל רחב יותר, לא רק בין רבנים. בין רבנים יש להם שפה מקצועית, וזה בשביל קהל רחב. נכון. לגבי שו"תים, אני יודע שלפחות ברוב התקופות, הסיבה לאי הבהירות זה כי זה ערבוב גם של עברית, גם של ארמית וגם של יידיש, שכל זה נכתב בשפה מאוד תמציתית כבר עוד מתקופת הראשונים והגמרא, וגם זה משתלב בזה שלהדפיס דברים עולה הרבה כסף ואין להם, אז צריכים לקצר ולתמצת, אז אולי שווה לזנוח את הכללים בשביל כסף. כן, מכל מה שאנחנו אומרים עכשיו, כולל מה שנתנאל אומר, מה ששלמה אומר, הרי המקצוע, כן, והתנאים של העלאה לכתב של כל מיני סוגים של כתבים, כן, התנאים ששוררים, כן, הם מכתיבים את הסוג של האורתוגרפיה ושל הלשון, כן. זה לא דומה שפה של עורכי דין כיום בעברית, כן, לשפה רגילה בעברית של עיתון וכו'. זאת אומרת, המדיום קובע ללא ספק. טוב, אנחנו רוצים לגמור את ההקדמה. שלמה, משפט הבא. אולי... רק רגע. אנחנו היינו באיכוב אויך גקנט. איכוב euch gekannt, die Schreinim von unserer Oremer Gas, unserer Beziehung zu die Lerner in Klois, Zeitenwein von voll mit der Herz und Liebschaft und Zeitenwein und Krieg mit der Ansche Teure und אפילו mit der Teure Gufa. אוקיי. 2-3 מילים ותרגום. אני גם הכרתי... לא, קודם 2-3 מילים ביידיש. Ich habe euch gekannt... אתה חוזר על מה שקראת בכמה מילים, כן. Ich habe euch gekannt, die Schreinim von unserer Oremer Gas. תרגום, עד פה, עד גס. תרגום. אני גם הכרתי את השכנים של הרחוב העני שלנו. אוקיי, רק רגע. אתם רואים פה מה שאמרנו בשיעורים הקודמים, לפני שבוע ולפני בערך. הספר די קלויז ודי גס. כן? עם סיפורים של גראדה, בית המדרש והרחוב, הנה
גרדה מעיד על עצמו, הוא כותב את הפרוזה שלו, כן? גם על הישיבות וגם על הרחוב, שאת הרחוב ומה שקורה בו, הוא הכיר טוב מאוד. עוד כמה מילים ביידיש. הוא מזהר בציונג, ואת החינוך שלהם. לא כתוב. המחויבות שלהם. לא. דר ציונג זה חינוך. בציונג זה היחס. דר בציונג היחס, שדר לרנר אינקלויז, ללימוד בבית המדרש. לא. לרנן זה לימוד. לרנר זה הלומדים. היחס של אנשי הרחוב אל הלומדים בבית המדרש. בית המדרש, צייטן, ויין, פול מדרך ארץ. לא, את המילה הזאת, אני לא יודע אם אתה קורא אותה נכון. צייטן מה? צייטן, ויין. לא. מי יכול לעזור? מה כתוב? צייטן, וו, יוד, נון. צייטנווייז, לעתים. צייט זה זמן. צייטנווייז, היחס שלעתים הוא היה, לעתים, צייטנווייז, לעתים, כן? פול מדרך ארץ. עד פה. היחס. מלא בדרך ארץ. לעתים מלא בדרך ארץ. צייטנווייז הוא לעתים. ליבשפט. באהבה. ובאהבה. צייטנוויין. לא כתוב צייטנוויין, כתוב צייטנווייז. צייטנווייז, אתה צודק. צייטנווייז עם קריג מדי אנשי התורה. ולעיתים במלחמה עם אנשי התורה, ואפילו מדר תורה גופה, ואפילו עם התורה גופה. זאת אומרת, די קלויז ודי גס, גרדה משחק בספרות שלו, בפרוזה שלו, בתיאורים, מה קורה בין בית המדרש לבין הרחוב. מה קורה בבית המדרש פנימה, מה קורה ברחוב החוצה, ומה קורה ביחס של הרחוב אל בית המדרש, לעתים מתוך אהבה וכבוד, ולעתים מתוך ויכוח וקונפליקט, לא רק עם בית המדרש, אלא עם התורה עצמה. מאוד חשוב להדגיש שבפרוזה של גרדה, לא פחות חשוב התיאור שלו, של אנשי הרחוב, כן? וזה שקול כנגד המקום החשוב שהוא נותן גם ללומדי התורה. עוד משפט? עוד דקה נגמר לנו הזמן, ועכשיו אנחנו נמצאים בסוף פסקה. הגענו בסוף הזמן? כן. אוקיי, נשאר. In the end, I would like to say something to everybody that we are really the Kfutza strong, because the Aguna was translated from Yiddish to Polish, what I just said before, what I bought this book, through the best translators. So if we are just doing in the Kfutza, so we are really very good. כן, אבל אין לך בתרגום לפולנית, המבוא הזה לא קיים, נכון? כן, נכון. לא קיים. לא קיים, כן. טוב, לפני שאנחנו נפרדים, האם יש שאלות? יופי שאנחנו קוראים טקסטים, אני חושבת שזה באמת מצוין. אבל טקסטים קשים כאלה? לא, גם קשים, תשמע, קשה יש רק בלחם. זה לא יותר קשה מהטקסטים הקודמים. אוקיי, טוב, אני מעודד מהתגובה שלכם, אני אומר לכם תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי. נתנאל, אתה סוגר את זה? כן, אני סוגר. אוקיי.